אפשר למנות שליח לבדיקת חמץ ולשריפת חמץ, אבל לכתחילה, מצווה בו יותר במשלוחו, אדם צריך לעשות את זה בעצמו. אפשר למנות שליח לבטל חמץ, אבל לכתחילה בעל הבית יבטל מעצמו. אם הוא לא קיבל רשות מבעל הבית, הוא לא יכול לבטל. אבל אישה יכולה לבטל גם בלי רשות מבעלה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.